באחת החוויות המעצימות בעולם האימון, התנסיתי במהלך שהותי בבית חולים לאחר ניתוח אורתופדי השנה. במהלך האשפוז פגשתי אישה בת גילי שעברה ניתוח דומה שבועיים לפניי. ראיתי שהיא אחוזת אימה, יושבת על כיסא גלגלים ופוחדת לקום. הצגתי את עצמי כמאמנת, משהו שאני עושה בערך 3-4 פעמים ביום. הזמנתי אותה לשיחת היכרות, ואני מדברת איתכם על 5 ימים לאחר הניתוח שלי. הדגמתי לה את הכלי האימוני המדהים, אני עתידי במיטבי. ולמחרת היא התחילה את השיקום האמיתי שלה. היא העיזה לקום על הרגליים, הסתובבה במחלקה עם הליכון, וסיפרה לכולם בהתרגשות איך קמה מכיסא הגלגלים. כמובן שכל התהליך נעשה בליווי מקצועי של הפיזיותרפיסטים. אפשר להגיד שהימים האלו היו נקודת מפנה משמעותית. הבנתי אז בעוצמת תהליך האימון, הבנתי את ההשפעה האישית של האימון על חיי, ואת היכולת שלי לאמן אנשים אחרים ולהגיע לתוצאות. נכון שעולם האימון מוגדר היום כאוקיינוס אדום. כמות המאמנים ובתי הספר לאימון היא גדולה. אולם השיטה שנלמדת בבית ספר NCS בשילוב עם ההתמחות בתזונה והסטאז' העמידו אותנו, דור המאמנים החדש, במקום אחר בשוק האימון. פיתחנו, כל אחד בדרכו, יכולת להביא את כל ניסיון חיינו מהעולמות השונים מהם הגענו ולשלבם באימון ייחודי משלנו. ובכך האימון הפך להיות השיטה שלנו, של כל אחד ואחד מאיתנו. אסיים במילים שאמר לי גבי, שבתחילת האימון שקל 117 קילו, היום הוא 96, והוא אמר לי, קיבלתי את החיים שלי בחזרה. תודה.